יוטיוב, היום אנחנו נמצאים פה, אני, ליאון ועידן נמצאים פה, והיום אנחנו רוצים להראות לכם סרטון חדש, איך לעשות סקין למיינקראפט, השיטה הכי קלה בעולם. אוקיי, מה שעושים, דבר ראשון, מה שעושים, אתם כותבים את השם שאני אתן לכם למטה, את השם הזה, קישור, צודק. את הקישור, ואתם לוחצים על השני, נגיד אם אתם לא רוצים את הקישור, אני אתן לכם קיצור, אני אתן לכם מופיע לכם דבר שכזה של דמויות של סקינים, חכו, הנה, מופיע לכם דברים שכזה, דמויות של מלא סקינים. למשל, אני עכשיו לא אבחר, אני בתוך דקה אעשה משהו סתם, ואני אסביר לכם. קיצר, אני רוצה למשל אותו. אני לוחץ על השחקן הזה, ועכשיו זה עולה לי. אחרי זה, מה שאנחנו עושים, זה אנחנו כותבים רק את השם הזה, בלי ההמשך, בלי ההמשך, רק את השם של השחקן. עכשיו אנחנו ניכנס למיינקראפט כדי לכתוב את השם של השחקן, כדי שנוכל שיהיה לנו את השחקן הזה. אוקיי, נכנסנו למיינקראפט, וכן, נכון, זה צריך להגיד. לא, זה לכולם. טוב, יודעים מה? בואו נגיד כזה דבר, אנחנו עוד לא יודעים מה שלמה, אנחנו עוד לא יודעים, כאילו, אם זה לכולם, אם זה לא לכולם, אז לבינתיים תיקחו סיכון ותנסו במיינקראפט שלכם. אם אתם רואים שזה נראה לכם אחרת במיינקראפט, כמו שעכשיו אצלי זה מראה, וזה לא מראה אחרת, אצלי זה מראה כמו זה. אם זה מראה לכם ככה, זאת אומרת שאתם לא יכולים לעשות. אם זה מראה לכם אחרת, אז זאת אומרת שאתם לא יכולים לעשות. אתם עושים, עכשיו אני נכנס לאיזה שרת, קיצור עכשיו, זה השרת, קיצור. בואו נראה את השחקן שלי כדי להראות לכם שאני לא משקר. חכה ליאון, הנה בבקשה אתם רואים זה השחקן שלי. עכשיו אני יכול להראות לכם איך הוא נראה. אם אתם רוצים אתם לוחצים על F5, חכה, אם אתם רוצים אתם לוחצים על F5 כדי לראות את השחקן. ליאון, תגיד מה שאתה רוצה. ולהוסיף לדברים שליאון עכשיו אמר, אני רוצה להגיד לכם משהו. ליאון עכשיו צודק, אם יש לכם איזה משהו שאתם רוצים שאנחנו נלמד אתכם, אנחנו נעשה את זה בשמחה. נכון עידן וליאון? קיצור, אנחנו נעשה את זה בשמחה, אנחנו יכולים תמיד לעזור לכם. אתם רק כותבים למטה באחד הסרטונים שלנו, אתם כותבים לנו אנחנו צריכים עזרה על משהו, ואנחנו נעזור לכם בשמחה. ניתן לכם את השם של הסקייפ שלנו למטה, של כל הסקייפ שלנו. אם אתם רוצים עזרה ממישהו, ממני, מעידן או מליאון, ואתם יכולים לפנות אלינו ואנחנו נעזור לכם בכל מקרה. ובואו תראו מה שרציתי להראות לכם, שכמו שראיתם בסרטון שעבר שעשיתי, איך לכתוב את זה בפרק. אני אוהב לעשות את זה, בואו נעשה את זה פעם ראשונה. הופה, נפתח. יאללה, עכשיו, אז יאללה יוטיוב, מקווה שהבנתם איך לעשות את כל הדברים המגניבים האלה. אני רוצה עכשיו להגיד תודה אני רוצה להגיד תודה לליאון ולעידן שהצטרפו אליי לערוץ ועזרו לי מאוד לעשות דברים. למשל אני רוצה לתת קרדיט לליאון שלימד אותי איך לעשות את הסקינים, תודה. ואם עכשיו ליאון ועידן רוצים להוסיף עוד משהו, אני לא מדבר. יאללה, אם אתם רוצים להגיד עוד משהו. וגם הסרטון הזה עכשיו יעזור לעידן, כי עידן צריך עכשיו גם להבין איך עושים את זה. ובכללי אנחנו צוות ואנחנו עוזרים אחד לשני.
יאללה ביי. ביי יוטיוב, מקווה שעזרנו לכם בסרטון וניפגש בסרטונים הבאים שלנו. תודה.